שלום לכולם, קניתי עוד שולחן כי לאור הביקוש המסתמן לאירוע הבא ביום שלישי אני צריך יותר מקומות שיהיה לאנשים היכן לאכול. הכיסאות כרגע יש לי מספיק, זה 10 כיסאות של קמפינג בנוסף למה שאתם רואים פה, ויש לי עוד 6 בבית. חוץ מזה אנשים גם יביאו כיסאות מתקפלים, אז הכל בסדר, מה? אני לא צריך יותר להתארגן בכלום. בכל יום ראשון יש לי מנקה. אז יתנקה אם נשאר, אבל אנשים מאוד בסדר. בתום האירוע ב1:30 שהסתיים והרקדנו ריקודים, לא יאומן כי סופר, ממש ריקודים סקסיים. אף פעם לא היה לי ריקוד סנדוויץ', אישה מקדימה ואישה מאחורה, והן דווקא גרושות והן יודעות שאני תפוס, אבל בשביל השמחה הכל עושים. הזמנתי אותם לישון, אבל הם אמרו שהם מפחדות שהם יאכלו אותי, ויש לי מיטה גדולה ויש מקום לארבע. כמובן שלא רציתי באמת לעשות איתם כלום, אבל יש לי עוד שני מזרונים ואני בכל מקרה התכוונתי לישון בסלון. אז מה, מאיפה צצו עליהם הרעיונות האלה? אז כנראה אולי שתו קצת יותר מדי. אני בסך הכל רציתי למנוע מהם נסיעה ב1:30 בלילה. זהו, אז אנחנו נתראה עוד לפני כן, אבל ביום שלישי הבא בוודאי. הכל יוסרט בטלוויזיה.